قابل في الغرب مش نعرف النور الغرب مش تيجي في ليش ما أكل ليش ما لو كده نيجي ونفوس في ليش ما ليش ما يصير عشان كده شنو هذا لا يوصل بعشا إذا نفوس في ليش ما لا كيفن يوصل لا في الكابون بس بس يا أمي ما لما كنت في الغرب وزعت موري بوخس بس الموري بروح شتيت نيش من بيس الموري كان أصلي لدي الموري كل رابون شمع ישראל אשר בכן אשר לכות, עד כאן צור כבון הסלה בגרמר, ומרו בהרופים גרבר. תראו את הרמה, אז כבון את דף חיים לנאור פה עזוק נשאר. זאת אומרת, נשאים עם דוק נתנות, כמעט על הראשון עם דוק עם גובס, עם דף של גיבר, זאת נרשוי לי. אז חבוס דף לנו כבון לנאור פה עזוק נשאר, נשאים עם גאצי פישמר, ועל מה יסעו בן אז מצווה סיון צריך כבון? אם מצווה סיון צריך כבון, חבוס עם פוסו פיצ'ן דף עם גובן כבון, זאת דרש בו, ריד בו, אז לפוסו פישו אין עוד פיסוטון מגמיץ וצבירס כבונת, או סנן דודים, זה הכבונת של משמועס פון דברטר, פשטי בוס בזרוק, שמע ישראל, עד שמר דינו, עד שמר בו, מיש לכבונת יצר אין ידי מצוות. אבל למה זה מצווס אין עוד צבירס כבונת? ועל אי מצווס בו גידה פון כבונת, אין ישגילו פוסו פישו. פרנט הלכת מיש להקה שאפו מרב המים, אין ברב המים גדלת, אז מצווה הקלויו בשמיה, לכולם לדף און כבונה, אותו יאלטן אז קרישמה איזה זה במצווה הקלויו בשמיה. לא כך שדבר את זה, לא שאינם זה עוד לראות בזאת. אבל אל תגלי דמות על הצד. סידו מייסה, סידו דיבור וסידו שמיה. איזה רב המגיד שתהית אז בשמיה על דרם ומאז נוכל לבין מצווה צבירת אז כבונה. קרישמי של הדיבור. אבל יאלטן מסבורה אז דיבור איזה זה בשמיה, לא יאלטן לבין משנה. ונאי דרם אמר בשמי אז מיצוי סביב כבונה חבוס בקריש ומוסי דיבור על דרם אמר מיצוי סדים לא מצוי סביב כבונה לא עושה לקר של כבונה כבישת ידעו עושה שיש את עצמה שקר כבר של עשר אפשר לזכור דיבור מצמי אבל כשבסר מרזור אז דיבור איזה הפיגול אופן קריאה אפשר ידעו סבסר אין דמות על אין אז הצד אבל אין עוד פשטון גורמי בן הזה אין למה ולמה זה תרגיעת אז הצד אבל זאת ביתר אני שתור צור את רב המגין את רבי נהיין את גרוכס, רבי נהיין את גרוכס, וזה רב המגין זוג תשמיה, רב המגין זוג תגרוך, זה דיבור. אל תליו, אז זה זוג בזר דיבור מתשמיה. אז דיבור נשקה מייסה, אני שתה את רבי נהיין את גרוכס, ואת רבי נהיין את עבד על לכם יש להסגרך. פרקט רכה של פבוס עם רב המגין, אז לא פוס וכי שם יש לגן צה קרישנה, אז יש להסגרך את לכם יש נאפנות, לא יהיה תופפו. איזה לכם יש נאפ ברכת את רמב״ם, רמב״ם נוסיף אונס עם רמב״ם עם מלחמת. שאת. ולתורן, למשך ילמה, פוסחים יצרד, אם לא זה, השתי אותו לב.
Thank you.